זה בסדר. תודה רבה, צהריים טובים. אני אתחיל בהתייחסות לדברי יושב הראש. קודם כל הוא הזכיר את השלשטונדה, את השעה. אני עדיין תחת הרושם של משחק כדורגל שהיה במוצאי שבת, ואני נזכר באמירה מאוד מפורסמת של מוריניו, שהוא מאמן מנצ'סטר יונייטד, שלא זכו השנה להגיע לתואר האליפות של ליגת אנגליה, בין היתר בגלל שהפסידה כמה משחקים טיפשיים, וביניהם משחק נגד קבוצת סנדרלנד, שירדה ליגה השנה. ומנצ'סטר יונייטד הפסידה בבית, ולאחר משחק שאלו את מוריניו, איך זה קרה? מנצ'סטר יונייטד נגד סנדרלנד והפסדתם? שניים אחר הצהריים בשבת זה לא זמן לשחק כדורגל. אז אני לא יודע אם זה זמן להגיע לכנס או לא, אבל בכל אופן, הנה אנחנו כאן. התייחסות שנייה, יושב הראש שאל סדרה שלמה של שאלות נוקבות ורלוונטיות מאוד. אני אגיד מראש, אני לא אתייחס אליהם. אני לא בא כדי לדבר על ההשפעה של הכיבוש, או נוכחות של צה"ל בשטחים על החברה הישראלית, ולא, ודאי שלא, קל וחומר לא, על ההשפעה של הנוכחות בשטחים על צה"ל עצמו. לא זה. מה שאני כן הייתי רוצה לדבר זה על היחסים בין הצבא לבין החברה, התפר הזה, או ממשק הזה, לאור הכיבוש. וברשותכם אני אתחיל רק עם מסגרת, מה לעשות, אקדמי, עם מסגרת תיאורטית, על יחסי צבא וחברה, במדינות דמוקרטיות. היחסים האלו מושתתים על סוג של חוזה. לפעמים החוזה הזה הוא במסגרת תורה שבכתב, למשל באנגליה. יש את ה-Military Covenant, שזה הוכנס אפילו לחקיקה דרך הפרלמנט, שהוא מסדיר את היחסים בין הצבא לחברה. לפעמים זה תורה שבעל פה. ומה שמשותף לחוזים האלו הוא שלמעשה יש שני צדדים של המשוואה, כאשר כל אחד בא עם דרישות וציפיות כלפי הצד שכנגד. נתחיל עם הצד של הצבא. הצבא דורש קודם כל שכאשר הוא נשלח לקרב, שיקבל הכוונה מאוד ברורה מצד הדרג המדיני. למה אני נדרש לעשות מה שאני עושה? להרוג, לרצוח. מה ההבדל בין רצח והרג? למה אני נדרש לעשות את זה? זו דרישה ראשונה. דרישה שנייה, הצבא דורש תמיכה. תמיכה באמצעים, תמיכה בכוח אדם, תמיכה מורלית. הדבר השלישי שהצבא דורש, כל צבא, הוא דורש שיתייחסו אליו בכבוד, פירוש הדבר, שהחברה לא תעמיד את הצבא בסיטואציות שחיילים לא היו רוצים להיות בהם, שהם יתביישו בהם. החברה יש לה גם כן דרישות מקבילות. דרישה ראשונה והבסיסית ביותר, יעילות. שהצבא יעשה את המלאכה כמו שצריך. יספק את הסחורה. דרישה שנייה, שהצבא ימלא את משימותיו בחסכנות. גם בכסף, או דם בדמים. גם בכסף, בעיקר בחיי אדם. גם של הצד שכנגד, דרך אגב, לא רק הצד שלי. והדרישה השלישית, והיא המעניינת והמורכבת ביותר, אולי זה כן מתייחס למה שיושב ראש אמר, זה נאמנות. עכשיו, נאמנות, הפירוש הפשוט ביותר, שהצבא יהיה נאמן לדרג המדיני, מה מונע ממח"ט שריון פתאום
לחתר את הכנסת בטנקים. שלא יעשה פוטש, שיהיה נאמן. עכשיו, הסכנה הזאת היא באמת, פה ודאי לא קיימת, וכמעט לא קיימת במדינות דמוקרטיות אחרות. אבל יש פירוש אחר לנאמנות, פירוש הרבה יותר מעניין, שהצבא יהיה נאמן לערכים של החברה. שהצבא לא יתנהג בדרך שהיא אינה תואמת את ערכי החברה. בין שמדובר מוסר, בין שמדובר על משטר דמוקרטי וכן הלאה. עכשיו, זו דרישה מורכבת מאוד, וכמובן יש הקבלה מסוימת בין בין הדרישות האלו. עכשיו, אם ניקח את הציפיות האלו, ואני מתייחס בעיקר לציפיות של החברה כלפי העם, אז למעשה אנחנו יכולים לראות שיש כמה סוגים של התייחסויות שמתפתחות בחברה כלפי הצבא. יש מנהג שמתחיל מיהדה, אם הצבא באמת עונה על הדרישות, עוינות אם הצבא איננו, ויש ביניהם כמה וכמה דרגות ביניים. אמביוולנטיות, לפעמים אני כן מסכים עם מה שהצבא עושה, לפעמים אני לא מסכים עם מה שהצבא עושה. שזה יהיה מאוד רלוונטי לנושא של ההקשר שלנו. יש ביקורת, אני לא עוין את הצבא, אבל החברה מבקרת את הצבא. ויש מה שהאלוף שמני שמתכוון, יש השלמה. וסקי נחתון, זה המצב, אין ברירה. אני מקבל את המצב כמו שהוא. עכשיו, אם נעבור מהם עוד למצב בישראל, אני חושב שאנחנו, ואני רוצה להשוות בין 67 ל-77, לאור הכיבוש. אז ערב הכיבוש, אני חושב שאפשר להגיד שבאמת המוטיב הדומיננטי זה הייתה האהדה, במיוחד לאחר הניצחון, אבל גם לפני הניצחון. מידה מסוימת של עוינות, במיוחד בקרב האזרחים המיעוטים שהיו עד 66, היו תחת משטר צבאי. מידה מסוימת של ביקורת, לא הרבה, אבל לפעמים פה ושם הייתה קיביה, כפר קאסם, לפעמים נשמע ביקורת. אבל אין ספק. אם נעבור למצב של 2017, 50 שלנו, זה המצב שלנו, עדיין יש אהדה, עדיין יש עוינות, שתקף נרחיב את הדיבור עליו, אבל המצב נעשה יותר, הרבה יותר מורכב. קודם כל ביקורת, וכולנו עדים לכך, הצבא איננו חסין יותר בפני ביקורת, לא של ההורים, לא של בתי המשפט, לא של התקשורת, לא של אף אחד. הביקורת היא נמצאת בשטח, בצורה בוטה. יש גם אמביוולנטיות, בפרט הייתי אומר, ותכף נראה את זה עוד דקה, בפרט הייתי אומר, בין תושבי השטחים, קבוצות מסוימות בתוך השטחים, לא רק הם, אבל בעיקר הם. יש גם השלמה, שני, אני חושב שזה מאוד מקובל, במיוחד אצל אנשי מילואים, שגם ביניהם שבאמת מבקרים את הצבא, וגם שיש להם סיבות טובות מאוד לא להודות את זה, הם מתייצבים כאשר הם נקראים. יש מידה גדולה מאוד של השלמה, ויש גם תופעה חדשה, אני קורא לזה אהדה מותנית. זה אנחנו מזהים אצל אותם צעירים שמתגייסים בהתלהבות, בתנאי שהם ישרתו במקומות שבהם הם רוצים לשרת. בין שזה ביחידות ההייטק, או בין שזה במשמר אזרחי, זה יכול להיות, אבל זה אדם מותנית. אם לא תשלחו אותי לשם, אני לא הולך. זה התחיל עוד עם, זה היה או סיירת או ניירת, אבל אני חושב שזה הולך ומתפתח בכל שיחידות ההייטק
נעשות יותר אטרקטיביות יותר, וגם ככל שהצבא מרבה ביחידות האלה. אז אם כן, קודם כל המצב הוא הרבה יותר מסובך, הכללי, מאשר הוא היה לפני 50 שנה. השאלה, שתי שאלות עולות, לא השאלה. א', באיזו מידה הכיבוש או הנוכחות של הצבא בשטחים משפיע על המפה הכללית הזאת? מה המשקל של הכיבוש על מה שקורה? ובית, האם אנחנו יכולים לזהות איפה יש מוקדים של כל תגובה בתגובה, וכמובן אין הדברים חד משמעיים, יש תערובת, אבל אני חושב שאנחנו כן. עכשיו, לצורך הניתוח הזה ומהר מאוד, אני התחלתי במחקר פיילוט, זה רק פיילוט, אני מודה, ואני מציע לפלח את האוכלוסיות לפי שני צירים, קודם כל אלו שמשרתים בצהל ואלו שהם אינם משרתים בצהל, זה החברה הישראלית וגם הפלסטינאית דרך אגב, זאת אומרת, אלו ש... הציר השני, אלו שגרים משטחים ואלו שהם אינם גרים משטחים. אז יש כאן... זאת אומרת, יש לי כאן ניסיון להגיע לרזולוציה יותר טובה, אם אתה אומר לא רק משרתים בצהל, איפה משרתים בצהל? אלו שמשרתים בשטחים, אלו שלא משרתים. מילואים נקיים, לעומת סדיר. אבל תסלחו לי שהיום אני לא אשיג את זה, כי אחרי אתה מאוד תיחס אליי. אז מה שאני אומר זה קצת גס. עכשיו, אלו שאינם משרתים בצהל והם תושבי השטחים, זה כמובן הקבוצה הדומיננטית, זה הפלסטינאים. אבל יש גם חרדים, ושמענו אליהם, בין שמודיעין, בין ש... בית אל וכן הלאה, שריכוזים חרדיים, באלו שמשרתים בשעל ותושבי השטחים, אני מחלק, למרות מה שנאמר בסשן הקודם, אני מחלק כאן בין אידיאולוגיים ולא אידיאולוגיים. זאת אומרת, אלו שבאו לשטחים בגלל שהם באמת מאמינים בארץ ישראל השלמה וזה ייעוד, כפי שאלוף הכהן אמר, או לא אידיאולוגיים מטעמי נוחות, בגלל שזה יותר זוב וכן הלאה. אלו שמשרתים בצהל ואינם תושבי השטחים, החלוקה המקובלת היא בין מרכז ופריפריה, חלוקה סוציו-אקונומית ולא רק גיאוגרפית כמובן, אני אנסה כן לעדן את זה קצת, ואלו שהם אינם תושבי השטחים ואינם משרתים בצהל, יש אזרחים מוסלמים ויש חרדים. עכשיו, אם אנחנו ניקח את ארבעת הקבוצות האלו, אני חושב שאנחנו יכולים לראות הדגשים שונים בהתייחסות לצהל, ושוב, להסתרס לשאול את עצמנו כל הזמן, האם זה בגלל הכיבוש או לא? עכשיו, נתחיל קודם כל עם אלו שאינם משרתים בצהל, פלסטינאים, אזרחים מוסלמים, יש את האזרחים בני העדה הדרוזית, שזו קבוצה קטנה יחסית, אבל הם כמובן אינם תושבי השטחים, אבל כן משרתים בצהל. אני חושב שמה שלמדתי מההצעה של פרופסור ג'מאל הבוקר, זה שכמובן טשטוש הגבול הזה בין שטחים וצד זה של הקו הירוק, צד אחר של הקו הירוק, לגבי האוכלוסיות האלו, הגבול הזה מאוד מאוד מטושטש. הקשרים בין הפלסטינאים, תושבי השטחים, פלסטינאים, אזרחי ישראל, הקשרים הם הדוקים, בוודאי יש השפעות הדדיות, אני חושב שאנחנו יכולים לראות שם, בוודאי אצל תושבי השטחים עוינות, גם אצל אזרחים מוסלמים, יש ביקורת, ולעומת זאת, באזרחים בני העדה הדרוזית שכן משרתים אהדה, אבל גם אמביוולנטיות, תסכול על זה שבאמת, בכל אופן הם אינם מקבלים את אותם זכויות שמקבלים חיילים משוחררים אחרים, ומעמדם הוא איננו שווה לזה של היהודים. נעבור עכשיו לקבוצה החרדית, אינם משרתים בצהל, בין שגרים בשטחים ושלא גרים בשטחים, ושוב, הקשרים ביניהם הם ברורים מאוד, ויש כל הזמן, הם מאוד ניידים גם, כן, גם קשרי נישואים וגם
התקשורת היא מאוד, היא מאוד משותפת, ולכן כאן אני חושב שאנחנו יכולים לראות מידה גדולה מאוד של עוינות, גם פה וגם שם. פה אמביוולנטיות, בכל אופן יש הכרה בקרב תושבי השטחים שגרים בריכוזים חרדיים, שבכל אופן צהל כן נמצא שם גם בכבישים וגם מסביב ליישובים, ולכן זה מספק מגן מסוים. אמביוולנטיות מסוימת, כאן זה בקו מקווקו, כאן בקרב החרדים שהם בתוך ישראל, בגלל שצהל מספק מפלט מסוים לאלו שהחברה החרדית אינה גאה בהם כל כך. זאת אומרת, יש מאוד אמביוולנטיות כלפי צה"ל, מצד אחד עוינות לגיוס, מצד שני יש רצון שיש חלק מהבחורים שהם אינם מסוגלים, אינם מעוניינים ללמוד, שהם כן ינחו, שילכו לצה"ל. עכשיו נעבור לשתי הקבוצות האחרונות שהן אני חושב המעניינות יותר והקריטיות יותר. קודם כל נתחיל עם תושבי השטחים שהם משרתים בצה"ל, בין מסיבות אידיאולוגיות ובין שלא. לגבי אידיאולוגים שהם לרוב כמובן מהמגזר הדתי-לאומי, יש אהדה, וזה רואים בכל כל הסקרים, המוטיבציה לשירות וכל הדיווחים האלו על מספר הקצינים הזוטרים שהם באים חובשי הכיפות הסרוגות. יש גם אמביוולנטיות, זה מצאנו במיוחד לאחר ההתנתקות, מה שהם קוראים, או יש סקטורים שקוראים גירוש, יש אמביוולנטיות מסוימת כלפי צה"ל. יש גם מה שלא מופיע כאן, וחלק, יש כאן אינטימיות בין התושבי כל אותם מאחזים קטנים ויישובים קטנים שהוזכרו הבוקר. היחסים שלהם עם יחידות צה"ל שמוצבות בסביבותם הם יחסים אינטימיים מאוד. מזמינים אותם הביתה, מביאים להם אוכל, יש שיתוף פעולה לגבי סדרי ביטחון וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, היחסים כאן הם מאוד מאוד קרובים, הם מכירים מקרוב את זה הרבה יותר מאשר תושב רמת גן וכן הלאה היה מכיר. לגבי הלא אידיאולוגים, הייתי אומר שיש כאן אהדה, שזה גם כן רואים לפי המספרים שלנו, יש כאן השלמה. וגם אלו שהם אינם שם מסיבות אידיאולוגיות, יש השלמה שצה"ל נמצא פה ואנחנו נשרת בצה"ל, נעשה מה שצה"ל, כאילו למעשה אין ברירה, אנחנו חיים בסביבה עוינת. עכשיו, אם אנחנו עוברים לקבוצה האחרונה, וזו הקבוצה הזאת, אני עדיין משאיר כאן את תושבי השטחים שגרים, שמשרתים בצה"ל, וזה בגלל שאני רוצה לחלק כאן לא רק בין מרכז לפריפריה, אלא בין מרכז דתיים ופריפריה דתיים, אחר כך מרכז לא דתיים ופריפריה לא דתיים. אני מעדיף לא דתיים על חילוניים, כי זה, אני חושב שזה משקף יותר את המציאות. דבר ראשון שיש להגיד הוא שכמו שיש קשרים הדוקים מאוד בין חרדים פה וחרדים שם, בין פלסטינאים פה ופלסטינאים שם, יש גם קשרים מאוד הדוקים ערוצי תקשורת מאוד פתוחים בין דתיים פה ופה לבין דתיים שם. כולל מערכות הלימוד. יפה. אין כמעט משפחות, אני לא יודע, אין כמעט. יש הרבה מאוד משפחות פה ופה שבניהם, בנותיהם, התחנכו במוסדות שהוקמו. אילו גרים שם? אילו לא גרים שם? או שיש להם בני משפחה שם, או שהילדים התחנכו וחזרו. אבל אין כמעט בית ספר ממלכתי דתי שאיננו עורך טיולים ביהודה ושומרון. לעומת בתי ספר ממלכתיים, שאחוז גדול מהם אינם עורכים טיולים אפילו לא בירושלים, לא מדבר על יהודה ושומרון. ההיכרות של הקבוצות האלו עם השטחים, עם הגיאוגרפיה לשטחים, עם הסוציולוגיה של השטחים, ההיכרות כאן היא מאוד מאוד
קרובה, ויש כאן תנועה דו-סוטרית. זאת אומרת, זה הולך, הקשרים ביניהם גם התרבותיים דרך אגב, כן? מקשיבים לאותם ערוצי, וגם הוואטסאפים הם מאוד שותפים, כאן הקשרים הם מאוד וזה משפיע, זה משפיע. וכאן הייתי אומר אם כן, שיש כאן אהדה במיוחד בקרב הדתיים מהפריפריה, יש אהדה גם בקרב הדתיים מהמרכז, אבל גם בקרב הדתיים מהמרכז, שהם מאותו שכבה סוציו-אקונומית של המעמד הבינוני, מעמד בינוני גבוה, שמעוניינים בקריירה וכן הלאה וכן הלאה, יש גם אהדה מותנית, זאת אומרת, אותה התופעה שהזכרתי קודם, אני רוצה לשרת, אבל אני רוצה לשרת דווקא שם, במיוחד ביחידה שקשורה להייטק, הם מאוד תכליתיים. עכשיו, איך המשנה אומרת? אהבה שתלויה בדבר, בטלה הדבר, בטל הדבר, בטלה... זאת אומרת, זה לא הייתי סומך על זה, אם כן, על האהדה הזאת, לעולם ועד, זה תלוי בעצם במה שצד יספק. ואחרון אחרון חביב, וזה הקבוצה האחרונה של מרכז לא דתיים ופריפריה לא דתיים, ואזרחים יהודיים שהם לא חרדים, שהם אינם משרתים, כן, אני מיד דומה, כי זה באמת האחרון. כאן הייתי אומר שיש לנו את ה... יש הנטייה לביקורת. מוקד הביקורת, הייתי אומר שזה לא רק פה, אבל מוקד הביקורת בקבוצות האלו. יש כאן אהדה בפריפריה הלא דתית, אבל כאן באמת המשקל שבעלי האמצעים, בעלי יכולת גם להעביר את המסר, זה פה. יש אהדה כאן באזרחים יהודים לא חרדים שלא משרתים, אבל גם ביקורת, ולכן הייתי אומר ש... ויש מידה גדולה מאוד של השלמה בקרב הקבוצה הזאת, וכמובן אותה תופעה של אהדה מותנית שהיא גם כן פה. אם הייתי צריך למקם את שורים שתיקה, הייתי אומר שזה פה, זה ביקורת בקרב אנשים שמשרתים באמנם תושבי שטחים, ומחסום ווטש זה ביקורת בקרב אנשים, נשים שהם אינם תושבי השטחים, הם אינם משרתים. רק הערה, שעניין כמה שוברים שתיקה הם יוצאי מגזר הדתי. תמצא שם יוצאי מגזר הדתי לא מעט, כולל מאופרה. אני, קודם כל אני מודה על ההערה, ובית, שוב, אני חייב כאן לדבר על רוב, על הרוב, לא על ה... זאת אומרת, תמיד יש, תמיד יוצאים מן הכלל, ואני חושב שהרוב הם לא. לסיכום אם כן, אני חוזר לשקף, וזה באמת השקף האחרון, אני חוזר לשקף הזה שמנעד של יחסים ב-2017 הוא מורכב מאוד, מסובך מאוד, אבל לא רק בגלל הנוכחות של צה"ל בשטחים. יש הרבה סיבות נוספות, גם לביקורת וגם לאמביוולנטיות. וגם לאדם מותנית. השלמה, שזה מה שאתה הזכרת אלף שנים, ההשלמה זה באמת תופעה שאולי היא משקפת על המכתפיים לעומת המצב בשטחים, לעומת עוינות. עכשיו, חסד עשה איתי הקודש ברוך הוא, ואף פעם לא הייתה לי את האחרות שהיה לך, זאת אומרת, לא הייתי צריך לדאוג לבריאותו של צה"ל. אם הייתי צריך לדאוג לבריאותו של צה"ל, הייתי דואג לתופעה הזאת של האדם מותנית, מאוד הייתי דואג, אבל אני כן אזרח ואני כן דואג לבריאות של החברה הישראלית, לכן מה שבאמת מדאיג אותי זה התופעה הזאת שאתה הזכרתי של השלמה, שבעצם אותן שאלות שאתה שאלת, מה ששמענו כבר היום, 25% שואלים את השאלה הזאת בחרב החברה הישראלית. רוב הציבור הישראלי, זה המצב, אין ברירה. וזה הכי מסוכן. תודה רבה. תודה רבה.
שנייה, כשאתה אוסף את הניירות, יש כמובן שאלה מתודולוגית, חסרה לך קבוצת הביקורת. כלומר, מה היה קורה לצבא אלמלא הכיבוש, אילו לא היה כיבוש 50 שנה, ואיזה השפעה אותה היו לנו אז? אז היינו יכולים באמת לראות האם יש או אין השפעה על הכיבוש. אבל זה נמנע. נמנע מאיתנו בעוונותינו. בבקשה.